שלום אחרי. רגע, לא שמת את זה הפוך? איך הפוך? זה ככה אמור להיות? כן. אוקיי. איך? לא חשבתי. סליחה. אין אחרת. נכון, הפאנל צריך להיות מקדימה. בסדר, הרבה יותר, אין מה לעשות. הצבע דווקא די משתלב. הצבע זה דומה, כן. דומה. זה כאילו מה זה, שפשוף פה כאילו? איפה שפשוף? לא יודע, אתה תראו פה כאילו. זה לחלוך. עכשיו את מתחילה לראות, את רואה, כי את מתמקדת, כמו פה, לא ראית. את רואה את זה מה יש לך? את שמה לב? אני שמה לב שיש כאילו... לא, זה. שקע זה. כן, כן. אז את מתחילה לראות את הדפקטים של המקרר. לא, אני יודעת שיש בו הרבה דפקטים, מה אני אעשה? כן. טוב, זה 8 שנים בכל זאת. כן. למרות שמה זה 8 שנים? כן. אתה אומר שיש מקררים 30 שנה. היום לא, המקררים שלהם עד 10 שנים מחליפים. כן. במקרה הטוב. כן, הפעם. במקרה הטוב. כאילו, כבר זה לא כמו שהיה. במקרה...